ואנחנו ערב סיום שנת המס 2015, וזה מוביל אותנו לסיגל אבירם, יועצת המס ועורכת דין, שלום לך. שלום רב. תני לנו קצת טיפים, מה קורה לקראת סוף שנת המס? יש איזה סוגי פטורים שאולי פחות ידועים? נכון, צביקה. אנחנו דיברנו בזמנו על כל מיני הטבות לקראת סוף שנת המס, אבל היום ניגע בכמה פטורים מיוחדים או זיכויים מיוחדים שפחות ידועים לציבור. פטור ראשון זה על דמי שכירות שמקבל קשיש. יש סעיף מיוחד שאומר שקשיש שמקבל דמי שכירות, כאשר הוא מזכיר את הדירה שלו לטובת מעבר לבית דיור מוגן. לדיור מוגן, מגיע לו פטור עד כדי מחצית מדמי הדיור המוגן שהוא משלם. למה זה חשוב לנו? אתה זוכר שדיברנו על הכנסות מסחירות, אז יש 5,000 שקלים שהם פטורים, ומעל 5,000 זה... מה של 10% באחד המסלולים. נכון. אז אם אותו קשיש מזכיר ב-7,000 שקל לחודש את הנכס שלו, ובעצם הוא יהיה חייב, אז יהיה לו 84,000 שקל כל השנה, והוא יהיה חייב ב-8,400 תשלום מס. אם הוא משלם בערך 15,000 שקלים לדיור המוגן, שאלה בערך המחירים שהם משלמים, עד כמה שידוע לי, יש עוד מחירים יותר גבוהים שמשלמים, אותם 7,000 שקל לחודש יהיו פטורים. זאת אומרת שאותו קשיש יקבל הטבה של 8,400 שקל, שהם מאוד מאוד משמעותיים לקשיש. פטור נוסף, חשוב, שהיה לי הכבוד להיות חלק ביצירתו בוועדת הכספים, מדובר לגבי אנשים שהשקיעו בנכס שלהם במקום להשקיע בפנסיה. במה דברים אמורים? אנשים שהם שכירים משלמים כל חודש את הפנסיה שלהם. עצמאים, בזמנו זה לא היה חובה להפריש לקופת פנסיה, בחקיקה החדשה ייתכן וזה יהיה חובה גם לעצמאים להפריש לקופת פנסיה, אבל עצמאים אמרו לעצמם, במקום שאנחנו נשקיע כל חודש 1,000 שקל בפנסיה, אנחנו נקנה את החנות למשל, נשלם, במקום לשלם שכירות, נשלם עבור החנות, וכשנצא לפנסיה, תהיה לנו הכנסה מהשכרת החנות. אלא מה? שכאשר אנחנו מזכירים נכס שהוא עסקי כמו חנות, יש על זה מס של 35% מתחיל, מס התחלתי של 35%. כאן נקבע בחוק שאותו פנסיונר שיוצא לפנסיה, שהוא עבד בחנות הזו כל החיים, וזה בעצם החנות ששימשה את מקור הכנסתו, כאשר הוא יזכיר אותה, הוא יהיה זכאי להטבה, בדיוק כמו אותו שכיר שיפריש לפנסיה. יהיה זכאי להטבה של 2% לשנה, לפי ותק, זאת אומרת, אם יהיו לו 35 שנים בחנות, אז הוא יהיה זכאי ל-70% שכירות מוטבת. אותו דבר כמו שיש לנו בפנסיה. אגב, בפנסיה אנחנו גם מקבלים בתוך תלוש הפנסיה, רשום שיש פנסיה מוטבת, שהיא לא חייבת במס, לפי הוותק שלנו בעבודה, ויש פנסיה שחייבת במס. מה לגבי נקודות זיכוי מיוחדות או דגשים מיוחדים? כן, אז בוא נדבר על נקודת זיכוי לבעד ילד שסובל מאיזה שהם הפרעות. אנחנו מכירים את הנקודות זיכוי של הטבות להורים לילד שהוא משותק או נכה או איזושהי, או תכף נדבר על לקות למידה. כאן אני מדברת על נקודת זיכוי להורים לילד שסובל מהפרעת התפתחות עקב מחלה קשה. זה כמעט ולא ידוע שיכול להיות מצב שכאשר ילד חולה במחלה קשה, יכולה להיות לו הפרעת התפתחות וגם הוא זכאי לשתי נקודות זיכוי. עכשיו לגבי נטול יכולת, נחדד את הנקודה, כי הרבה פעמים אני נשאלת מה זה בדיוק נטול יכולת, מה זה לקות למידה, האם כל ילד שיש לו איזושהי הפרעת למידה, האם הוא באמת זכאי לשתי נקודות זיכוי. אז ככה. לקות למידה זה לקות למידה חמורה, שנחשבת הפרעה של קשב וריכוז או היפראקטיביות, ואז באמת כאשר הילד עבר ועדת השמה, והוא מופנה לחינוך מיוחד, כיתת חינוך מיוחדת בגן, או כיתת חינוך מיוחדת בבית הספר, לא חייב שזה יהיה בבית ספר מיוחד, יכול להיות בבית הספר הרגיל, אבל כיתת חינוך מיוחדת. במסגרת מיוחדת, כן. מה שחשוב שלא יודעים, הנקודה שלא יודעים בנקודה, הנקודה הזו, זה שגם הורה לילד שהוא לא שלו, אלא לילד של בן זוגו. מה הכוונה? היום אנחנו נמצאים במשפחות מורכבות, זאת אומרת שיכול להיות תא משפחתי, שיש את הילדים הביולוגיים של התא המשפחתי, וגם ילד מנישואים קודמים. ואם האימא של הילד יש לה הכנסה נמוכה והיא לא יכולה ליהנות מנקודות הזיכוי, בן זוגה
יכול ליהנות מנקודת הזיכוי, משתי נקודות הזיכוי האלה, וזה משמעותי. אגב, נקודת זיכוי שנתית זה 2,600 שקל, שתי נקודות זיכוי זה 5,200 שקל, זה כבר יכול לעזור קצת בהוצאות. סכום לא מבוטל. קצת יכול לעזור. מה לגבי נקודות זיכוי לבני זוג מאותו מין? מעולה. אז באמת, בפקודה רשום, כל הזמן להורים, גבר ואישה. ובעצם כל הנקודות זיכוי מופנות לגבר ואישה. פרשנות רשות המיסים חלה גם על בני זוג מאותו מין. זאת אומרת, רשות המיסים אומרת, זה לא משנה לי אם אתה המשפחתי הוא גבר ואישה, או אתה המשפחתי של אישה אישה וגבר גבר. זה אותו דבר בעצם. ולגבי החזקה של הורה במוסד, יש איזה זיכוי מס? כן. עכשיו, לגבי החזקה של הורה במוסד, זה יכול להיות ילד, בן זוג או הורה. התנאים בשביל זה שהם צריכים להיות משותקים או מרותקים, או סובלים ממחלה נפשית שבאמת מפריעה להם לתפקד, ואז אפשר לקבל 35% מהסכום ששולם עבור המוסד, לא יותר גבוה מ-12% מההכנסה, אבל אז לא מקבלים את הנקודות זיכוי. זה או שאו, ואז כל אדם או כל תא משפחתי יכול לבחור מה הזיכוי הנכון עבורו, מה בעצם הזיכוי הנכון עבורו. ולסיום, זיכויים למשל להנצחה או לסטודנטים מסיימי תואר? כן. אז זה באמת נקודה חשובה. כולם מכירים את הנקודות זיכוי עבור תרומות הרגילות, אבל יש זיכוי נוסף שהוא בעד הנצחת בן משפחה, שזה יכול להיות חייל, שוטר או מישהו שנספה בפעולות איבה, ואפשר לקבל זיכוי עד 30% מההוצאות שעבור ההנצחה. ועוד נקודה חשובה, זיכוי עבור תואר אקדמי, אדם שסיים את התואר האקדמי, בשנה לאחר שסיים את תואר האקדמי, הוא יוכל לקבל נקודות זיכוי. זה תואר אקדמי או תעודת הוראה. רשמנו לפנינו את כל הדברים המחכימים הללו. סיגל אבירם, תודה רבה לך. בשמחה.